נו, אז החטופים משתחררים, השתפך שמונה, סוף סוף כמה התפללנו מה זה. אבל הוידאו הזה שאני עושה, זה לא לאנשים שהם מוצלחים כאלה, לא לאנשים שאצלהם הכל טוב. וידאו לא למושלמים, וידאו לא לאתרוגים. יותר לערבות הוידאו הזה. בהשגחה פרטית, שני דברים. א' כל, הם יוצאים ביום של יוסף הצדיק. היום האושפיזין זה יוסף הצדיק. ומה מסופר על יוסף הצדיק? מסופר על יוסף הצדיק פלא גדול. והיא מקץ 2 ימים, יוסף בדיוק אחרי 2 הוציאו אותו מהבור. פלא, זה פלא, בדיוק אחרי 2. יש אנשים שאומרים שהעניין היה בשביל העשירי. לא, זה לא היה בשביל העשירי, זה היה בשמחת תורה. הקדוש ברוך הוא בא אלינו בדיוק בשמחת תורה ואמר, הנה, סיימתם 2, הושענא רבה. אתם עשיתם מיום ליום 2, התחיל בשמחת תורה, נגמר בהושענא רבה. זה מדויק, זה בול, הכל בול. אבל יש כאן מסר עוד יותר גדול. גם יוסף הצדיק וגם אותם חטופים ישבו שם בבור ולא ידעו מתי יצאו. גם אצלנו יש הרבה אנשים ששבורים בנפש, ששבורים בגוף, ששבורים פה, ששבורים שמה, שלא יודעים מתי הישועה שלהם תבוא, לא יודעים מתי האישה שלי תבוא, מתי הפרנסה תהיה בסדר, מתי הילד הזה כבר יהיה נורמלי, מתי כבר הנפש שלי תהיה רגועה, מתי? לא יודעים. הקדוש ברוך הוא בא ואומר לנו ביום הזה, אל תדאגו, בסוף זה יגיע, סוף הישועה לבוא. בעזרת השם שיהיה לנו ישועה לכל השבורים והשבורות. כל טוב.